אני אחות טיפת חלב, ברור שאצלי כל יום זה פורים. אני אחות טיפת חלב, אצלי מגדל הוא לא נדל"ן. טיפת חלב, ברור שהאימהות מקשיבות להמלצות שלי. אני אחות טיפת חלב, ברור שאני שותה קפה יותר ממים. אני אחות טיפת חלב, ברור שכאב ראש מלחיץ אותי. אני אחות טיפת חלב, ברור שיש לי הפרעות קשב וריכוז. אני אחות טיפת חלב, ברור שילד שרואה אותי בוכה. טיפת חלב, ברור שאני מדברת את שפת התינוקות. אני אחות טיפת חלב, ברור שאני פה בגלל הכסף. אני אחות טיפת חלב, וברור שהנקה זה אמצעי מניעה. תראו את היומן שלי. אני אחות טיפת חלב, ברור שלכל אחות יש מזכירה. אני אחות טיפת חלב, ברור שתינוקות מתרקדים לידיים. הלך לי האגף לשרוף את הבן שלי שהוא בן 23. אני אחות טיפת חלב, ברור שאני מסובבת כל הזמן עם יומן המוזמנים. אני אחות טיפת חלב, ברור שההורים מבקשים לפצל חיסונים, אבל כשיש רילוקיישן הם רוצים 10 חיסונים באותו יום. וברור שתדריך החיסונים הוא ספר התורה שלי. טיפת חלב, ברור לכם שאני גם סקסולוגית, גם מדריכת הורים, גם יועצת הנקה, גם אמא אבא, גם סבא סבתא. אני יועצת הנקה בטיפת חלב, ברור שהענקתי את ילדיי עד גיל 7. אני אחות טיפת חלב, ברור שהתינוק יעשה לי פיפי. אני אחות טיפת חלב, ברור לזוג הורים נמוכים יצא ילד 1.90 מטר. אני אחות טיפת חלב וקרקור, ברור שאני מאמינה בהתחסנות טבעית. אני אחות טיפת חלב, ברור שיש לי עיני רנטגן. אני אחות טיפת חלב, ברור שכולם שמעו על סוודה. אני אחות טיפת חלב, ברור לי שיש לי לב ענק. אני אחות טיפת חלב, ברור שאני יודעת שהתינוק שלכם לא באמת ישן על הגב בלילה. אנחנו אחיות מפקחות, טיפות חלב, נפת חדרה. ברור אנחנו זמינות 24/7. אנחנו נפת חדרה, ברור שאנחנו שבט נשים חזקות, עוצמתיות, נחושות, מצמיחות ומייצרות הצלחות. אנחנו נפת חדרה, ברור שכאן זה בית, כאן זה לב.